בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ ואת כל הדברים. עולם חדש ותוסס נולד. שאלוהים ברא היה מושלם ויפהפה. הבריאה הציגה לראווה את חוכמתו, את טוב ליבו ואת כל יכולתו. אלוהים ברא את אדם וחווה בצלמו ובדמותו, במו ידיו. הוא הפיח בהם את רוח חייו שלו. יהוה אלוהים הציב אותם בגן העדן ואמר להם, מכל עץ הגן אכול תאכל, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו, כי ביום אוכלך ממנו מות תמות. אך אדם וחווה לא נשמעו להוראה שקיבלו מאלוהים. הם התמסרו לפיתויי השטן ואכלו מעץ הדעת טוב ורע. לאחר מכן האנושות שקעה בחטא ונעשתה יותר ויותר מושחתת, מרושעת ודקדנטית, עד כדי קיצוניות, עד כדי כך שהפכה לאויב של אלוהים שאינה מרשה לו להתקיים. זו הסיבה שבעתיה החליט אלוהים למחות את האנושות מעל פני האדמה באמצעות מבול.